אתה נכנס לחדר של חייל, הם גיבורים, אבל שבורי, ליבם נשבר וכו'. אחרי כמה דקות של שירים ושל שירה ושל עידוד, אתה נותן להם חיים, זו התרופה הכי חזקה. וואו. best medicine. ממש, מסכימה איתך, התרופה הכי טובה שיש. קטונתי, זכות נפלאה. באמת, איזה כיף לך. הוא אומר קטונתי, אז בואי, אני קצת אחלוק עליו. אל תיתן. רגע, אני אשלח אותו קודם להתארגן, כי הוא צריך, הוא שר לנו עוד, והוא צריך להתחבר במיקרופונים וזה. זה יותר נעים. בדיוק, כולי. בבקשה, יאללה. תודה. כן. אז אני רק אגיד שפריד מעבר לכל ובאמת לשירים, אני חושב שהוא פרזנטור של מה חסידות עושה לאדם. כלומר, אפשר לראות אומנים אחרים בעולם ובעולם היהודי, מה עושה במה, זוהר, פרסום, כסף, הצלחה. אני רואה את אברהם פריד, אני והקהל, רואים אותו 40 שנה, כשהייתי ילד הוא שר. עכשיו, בדרך כלל כשאדם נמצא לאור הזרקורים, זה משפיע עליו, ואתה רואה את הדמות שלו, שוב, מעבר לכל, האישיות, מה שמוקרן ממנו, הצניעות, העולם הפנימי, זה בלי חסידות לא היה. זאת אומרת, בלי הבעל שם טוב, בלי האדמו"ר הזקן, בלי הלימוד של התורה שלהם, היינו רואים מישהו אחר לגמרי, הכל היה אותו קול, אבל האישיות הייתה אחרת. האישיות הייתה אחרת, ואני חושבת שקול רק כקול זה לא יכול, זה יוצא. זה גם לא היה עובד. זה לא היה עובד, זה עובד עם הבפנים.